אהלן, טוב. החלק הזה לדעתי הוא מאוד מאוד חשוב, ובעצם הוא הולך לדבר על כל העניין של מכירת לידים, התנהלות, מחיר, בעיות, טענות, מענות, ועוד דברים שבעצם תגלו אותם ברגע שתרצו למכור לידים. בואו אני אשים שנייה את המצגת בגדול. אוקיי, בגדול. ונעבור לשקופית הראשונה. מחיר ליד והתנהלות, כל סעיף פה אני הולך לפרט לגביו, כל סעיף פה נכתב מה שנקרא בדם, והמון המון המון תובנות ששוות לכם הרבה מאוד כסף ובסוף המון זמן שתחסכו, ובעצם כאב לב אם אפשר להגיד ככה. אז תלמדו מהניסיון שלי איך קובעים מחיר ליד שיהיה בטווח העליון והרווח מקסימלי. אז הלידים שאנחנו תמיד מוכרים בכל התחומים, ביטוח, הלוואות, זה כרגע התחומים, אבל בטח יהיה עוד, הם תמיד בתחום העליון בעצם בנישה, תמיד, תמיד, תמיד. אין מצב שאנחנו מתחרים על מחיר, אנחנו מתחרים על איכות, אוקיי? עכשיו, במהלך התהליך מחירה, אתם לא תדעו, קודם כל בנישה שתגיעו אליה, אתם לא תדעו בעצם מה מחיר הליד, ותתחילו לבדוק, ואתם בעצם צריכים לתמיד למכור בטווח העליון, ושאתם מדברים עם לקוחות, ויגידו לך, זה הליד שלכם יקר. אם אתם תדעו לעשות את החבילת טסט, שאני מדבר שנייה איך עושים את זה בצורה נכונה, אתם בעצם תוכלו למכור להם לידים במחיר הכי גבוה, והם יגידו לכם תודה רבה על זה, והם יעריכו את זה, כי בעצם הזמן שלהם, והם יחזרו לפחות לידים, ויקבלו יותר תוצאות, וזה מה שלקוחות שלנו מחפשים. הם לא מחפשים לידים זולים, הם מחפשים תוצאות. הרבה נוהגים לחשוב, אני אביא לידים במחיר נמוך, אם כל מחיר נמוך אני אמכור הרבה. זה נכון, אבל אם הלידים שלך לא מספיק טובים, וזה בדרך כלל מה שקורה שמוכרים במחיר נמוך, כי גם מורידים את האיכות של הליד, אז אתם תהיו בעיה. עכשיו, אני מדבר על פרסום ממומן, כי אתה שם, כאילו, אבל גם פרסום אורגני זה אותו דבר. כאילו, אתה פשוט, נגיד, באתר שלכם, במקום שם וטלפון, אתם יכולים לשים שאלון, שבעצם אליו הלידים יגיעו, ואז בעצם אתם משפרים את איכות הליד, או צ'טבוט, או כל דבר אחר. אוקיי? אז ככה בעצם קובעים את המחיר. עכשיו, מה זה חבילת הטסט שהיא חובה להתחלה? אני אתן לכם דוגמה אמיתית. מגיע לקוח ומדברים, ואז אני אומר לו, תקשיב, חבל הזמן שלנו, חבל הזמן שלך, חבל הזמן שלי, קח חבילת טסט. הוא אומר לי, חבילת טסט? זה בחינם? אמרתי לו, מה פתאום בחינם? זה בתשלום. תשלום יותר נמוך? אמר לו, לא, זה בתשלום. פשוט תבדוק שהלידים מבחינתך, זה מה שאתה מחפש. זה מה שהגעת אליו, לא? ואז הוא יגיד, כן, נעשה לו יופי. אתה רוצה להתחיל 30 או 50? כאילו, אתה יכול להגיד כל מספר, כן? אני תמיד מתחיל מספר יחסית גדול, שיהיה לו באמת לטעום את הלידים. מי שבאמת רציני, הוא ייקח את זה בשתי ידיים. מי שלא רציני, יתחיל להתלבט, יתחיל לחשוב. זה לא כוח שאתם רוצים אותו גם ככה, באמת. אז אל תפחדו מזה שאנשים בגלל זה לא יתחילו, או שיגידו לכם, אני רוצה להתחיל 10, חבל הזמן. הכוח כזה שמתחיל ב10, זה ייגמר בדרך כלל אחר 10, או תלונות, או כל דבר אחר, מניסיון. תיאום ציפיות לגבי עבודה רציפה לאחר טסט מינימום ביום. אוקיי? עכשיו, לפני שאני בעצם מסיים את החבילת טסט, אני כבר קובע איתו מראש. מה שחשוב לי, וזה לא עניין של התחייבות, זה עניין של תיאום ציפיות, שתהיה עבודה רציפה, כמו שאתה רוצה. אנחנו גם רוצים עבודה רציפה. בקטע של מכירת לידים, נגיד מאתר, אפשר להגיד שהתקציב פרסום, אנחנו בדרך כלל תקציב פרסום, אנחנו מעלים. אבל אפשר להגיד, אנחנו מחפשים מישהו לטווח ארוך לעבוד איתו. וגם אתה מחפש, וככה תגיעו ללקוח האידיאלי. אוקיי, זה תיאום ציפיות מראש כבר סוגרים את כמה תהיה עבודה קדימה, אחרי הטסט. אוקיי? ובאיזה שיטה, כדאי מאוד שזה יהיה רציף. אתם צריכים לבדוק שיש ללקוח סיסטם בעצם לטפל בכל הלידים שאתם שולחים לו. זאת אומרת, הוא יודע, או שהוא עובד לבד, שזה פחות טוב בדרך כלל, אבל נגיד הוא עובד לבד, הוא יודע לענות את הטלפון, יש לו ניסיון עם לידים, והוא בעצם יש מי שיטפל בלידים בזמן אמת שהלידים יעברו לקוח. כאילו חשוב מאוד שמאתר שלכם זה עובר בזמן אמת, זה בעניין של אוטומציה, בדרך כלל לקובץ גוגל שיטס או לכל CRM, או שאני אדבר על זה. ואם אין לו סיסטם, הלידים שלכם לא יהיו טובים. תגידו, לא, הלידים שלי טובים. לא, הלידים שלכם לא יהיו טובים כי הוא קובע אם זה טוב או לא טוב, ואם הסיסטם שלו לא טוב, לא משנה, גם תביאו לידים של סגירות, הוא לא ידע לחזור להם בזמן, או שבכלל לא יחזור להם. ויאשים אתכם בזה, כי ככה אנשים מאשים מישהו אחר בכישלונות שלהם. אז אתם לא רוצים להיות שם, אז תבדקו שיש מישהו חוזר לידים. אם הוא אומר, אני עושה תוך כדי, יש מצב שלא כדאי לעבוד איתו.
גידול או הגדלות פסולים, וואו, איזה טיפ, זה טיפ זר, אני צריך לשים את זה במרקר. אתם רוצים לקבוע עם הבן אדם, ואני אומר לכם מראש, גידול מסוים של לידים, שלצורך אני קונה חבילה של 50, ויש 10% גידול, זאת אומרת עוד 5 לידים, אם יש פסולים, הוא יכול לסמן את הפסולים, עדיף שבאמת יסמן לכם אותם, ואתם תלמדו בעצם מה לא טוב, ותשפרו אולי את השאלון, אולי את השאלות, אולי לא יודע, כל דבר אחר. שוב, זה לא ממומן פה, למרות שיש מצב שגם מי שלא את זה עם כל ממומן, אבל עדיין זה ייתן לך המון אינדיקציה, אז מקסימום 5 לידים. הוא יגיד, לא, היה לי המון פסולים וזה. שמה, זה מה שיש. אתה רוצה להמשיך לעבוד, זה שווה לך. אתם תגידו המון פעמים שאנשים סתם מתלוננים. אוקיי? שיטה שתחסוך לכם המון כאב, או שהשיטה של הגידור, למדתי אותה מאחרים פשוט. שעשו את זה. חיבור לקוח בצורה הכי פשוטה לקבלת לידים, זה יכול להגיע למייל, יכול להגיע לוואטסאפ, יכול להגיע ל-SMS, יכול להגיע לגוגל שיטס, יכול להגיע ל-CRM, כל זה נעשה באוטומציה. אני לא איש אוטומציה, למרות שאני יודע שטיפה להשתמש בזאפייר, אבל בטח תמצאו מישהו שיעשה את החיבורים האלו ויעבוד איתכם. לוקח כמה דקות לחבר את זה, כן? או שתלמדו לעשות את זה לבד. אני נגיד יודע להשתמש בזאפייר, ברמה בסיסית. תשלום תחילת עבודה, תמיד, וחוזה עבודה מול לקוח. עכשיו זה, התמיד הזה אומר שאתם לא מתחילים להביא לקוח לידים בחינם, לידים לקצת, לידים ישנים, כלום. קודם כל כסף וחתימה על חוזה עבודה. עכשיו חוזה עבודה זה יכול להיות סתם דף, שאתם עובדים איתו אתם, שפשוט יש את התנאים ואת כמה, שלא יהיה איזה בעיה, שאומר לכם שזה טארק טסט, וזה בלי תשלום, היה לי הכל, אוקיי? אז תהיו מוכנים לזה. מהו הלקוח האידיאלי בשבילכם, אוקיי? מהו בעצם הלקוח האידיאלי? חובה לעבוד מול לקוחות שיש להם יכולת לטפל בלידים, זה מה שאמרתי קודם, באדם בעצם שיש לו סיסטם, זה לקוח אידיאלי. חובה לעבוד עם לקוחות שיש להם מספיק כסף לעבוד בשוטף ולא אחד לכמה זמן. מה הכוונה? שהוא לא יקנה עכשיו בעצם חבילה, נגיד יועץ משכנתאות, ועדיין לא סגר עסקה ואין לו כסף, אין לו בשוטף כסף, ואז הוא אומר אני אחזור לכם עוד חודש. תגידו לו תודה רבה מראש אם תדעו שאין לו את האופציה הזאת. לא בגלל שאתם לא רוצים לעזור לחדשים, והיה לי אותי מישהי שהתלוננה למה אנחנו לא רוצים לעבוד עם חדשים, וזה לא פייר. אתם לא פיירים, אוי אוי אוי, אתם אנשי עסקים, עכשיו שאתם בעצם תהיו אנשי עסקים, ואתם צריכים להתנהג בצורה מקצועית. זאת אומרת, לא מעניין אתכם שמישהו חדש, שימצא לעבוד עם מישהו אחר חדש, שהוא לא מהקורס הזה, אתם תנסו לעבוד עם אנשים שיש להם את האופציה לשלם כסף, ורוצים איכות, אוקיי? לקוחות שמחפשים ספק יציב. אתם ספק יציב, אתם מחפשים לקוח יציב, מאוד פשוט. לקוחות שמראש לא סוחטים אתכם לוותר, הם לא יהיו מרוצים לעולם. אז אני יכול להגיד לכם, נגיד ביטוח, השותף שלי אומר לי, תקשיב, הוא ניסה להוציא ממני עוד טיפה, עוד 3 שקל, עוד 4 שקל, אולי אני אביא לו. אמרתי לו, לעולם לא נותנים הנחה ללקוח שמנסה לסחוט אתכם. זה תמיד ייגמר רע, תמיד ייגמר בעוד סחיטות, זה טעות שעושים אותה המון פרילנסרים בלי קשר לוידאו הזה ולנושא הזה. לקוחות שאומרים לכם לעולם לא עבדו עם ספק אמין, תצפו לבעיות. זה בדרך כלל לא רק זה, זה רק גם השמצות, גם שהוא היה גנב וגם שהוא לא זה, גם פה לא שם. שוב, אין פה זה 100% לגבי העניין הזה, אבל סתם שתדעו כנראה שגם אתם תהיו כאלו וגם הם יספרו לכם לבאים בתור כמה הספק שלכם לא אמין. אוקיי? מצד שני, תדעו שגם כל לקוח שמגיע לכם הוא יגיע אחרי חוויה רעה, אחרת הוא לא מגיע לכם. אוקיי, אז בעצם לאזן בין הדברים האלו. לקוח יש לו הצלחה בנושא ומחפש להרחיב את הצוות. זאת אומרת, בנושא זה בתחום הזה של הלידים, מחפש להרחיב את הצוות, זאת אומרת, הוא גדל, לקוח שגדל צריך כל הזמן לידים, הוא גדל, הלקוח הכי טוב והכי אידיאלי בשבילכם, לתפוס אותו באמצע הגדילה. אוקיי? במיוחד שהוא צריך הרבה לידים, זה כל הזמן ישתפר, באמת. גם הכי כיף לעבוד מול כאלו, מניסיון. ושקף אחרון, לפני שאנחנו נסיים את החלק הזה, פחדים של לקוחות ואיך פותרים אותם, בעיה, לידים לא טובים, חבילה טסט קטן, תנסה, תראה, אם לא טוב, מה לעשות? לא, סיכון קטן. חוויה רעה בלידים, פתרון, בדיקה, ממה זה נבע? ממה נבע הבעיה הרעה בלידים? יכול להיות שבכלל הוא יגיד, לא היה לי זמן לחזור להם. לא יספיק לטפל בלידים, למכור כמות ימית שיכול לטפל. לידים לא בלעדים, למכור רק בלעדים. אין תקציב קדימה, לא למכור. הוא יגיד לכם, אין לי כרגע זה, לא למכור, גם אם זה נראה מאוד מפתה, לא למכור, חבל הזמן שלכם, אתם לא תרוויחו מספיק מהסיפור הזה.
זה ייגמר בבעיות, כי גם אין לו, גם יוצא החזר בסוף, אוקיי? נראה לי שזה הכל הווידאו הזה, כן, עכשיו עוברים להשכרה. יאללה ביי.